שבע שנים וחצי זה תקופה ארוכה שבה אנחנו ממש נלחמים לזעוק איזה זעקה שאנחנו מרגישים שאף אחד לא מקשיב לה. אנחנו נמצאים בדיונים בבית המשפט העליון ונמצאים מסתובבים בכנסת ובכל דרך שהיא ועולים לתקשורת, כאילו נותנים לך איזושהי תחושה שאתה גזלת מישהו, גנבת משהו, זה לא תחושה טובה. ואתה מסתובב במשך שנים ומנסה לספר איזשהו סיפור אמיתי ואף אחד לא מקשיב לזה. אנחנו שמחים שזה הגיע לבית המשפט המחוזי, כי זו הדרך היחידה בעצם לברר הליך משפטי. אי אפשר ללכת ישר לבגץ ולהתנפץ על בגץ ולצפות שהוא ייכנס לעובי הקורה בפרטים הקטנים. והייתה פה אתמול תחושה מאוד מאוד גבוהה של רוממות רוח, של סוף סוף מישהו הקשיב לנו. מישהו ישר רץ לקנות בשרים, היה מנגל, היה מוזיקה ברחובות, היה כיף גדול ממש. באמת בשורה שהיא גם אישית אבל גם הרבה יותר רחבה, וזה היה ממש מרגש ושמח מאוד. אנחנו, איך אומרים, סופגים את הקושי ומחכים שיפתח פה הבנייה סוף סוף. עכשיו, אחרי הפסיקה הזאת, היא מאוד מאוד חשוב. כל זה הקלה מאוד גדולה, לדעת שגם מערכת המשפט היא לצידנו, למרות שאנחנו כבר הרבה הרבה שנים בתחושה קשה שבגץ הוא למעשה לא לצידנו. זו תחושת הקלה מאוד גדולה, שלדעת שיש צדק בבתי המשפט.